שלום לכולם וברוכים הבאים לפרק הרביעי בשרשור הטבע של סיפור 555. היה פחדים שלא נגיע לפרק הזה לפני תום השנה האזרחית, אבל עשינו זאת ואני נורא שמח. אה, קודם כל אני אציג את האורחת שלנו, אורית אנגלברג ברעם, נכון? שהיא היסטוריונית ועוצרת, ויוצרת תכנים וסטורי טלר, שעוד נחזור לזה. אה, ואני חושב שמה שעשינו מיוחד מאוד בפרק הזה, אני אזכיר לכולם, אולי גם למי שצופה בנו פעם ראשונה ולא טרח והיה בכל השרשור, זה התחיל מאלון מאיר, שהוא איש חינוך, הוא צלם טבע, ועבר לנדב כפיר, שהוא מתחום גני החיות, ואחר כך אליי, שמי אלדד גולן, אם מכירים או לא מכירים, שאני צפר וחובב צילום טבע, ובשרשור הראשון אלון הבטיח שאנחנו נפגוש כל מיני משוגעים לדבר, והוא אמר צלמים וצפרים ווטרינרים ופקחים של רשות הטבע והגנים. שום דבר ממה שהוא אמר לא מתאר את האורחת שלנו, ואני חושב שעוד שוני כאן זה שאני את אורית לא הכרתי לפני זה. פניתי לכל מיני חברים מתחום הזוחלים ומעוד כל מיני תחומים, חשבתי שנגוון קצת בשמות האורגניזמים שנדבר עליהם אולי, אבל שנדבר על סוגיות מאוד דומות ומאוד מקבילות. ולשמחתי אנחנו עוברים למשהו אחר לגמרי, לדף חלק, ולמשהו שאולי גם החיבור המיידי שלו לעולם הטבע לא יהיה כל כך אינטואיטיבי ונצטרך לפרק אותו ולהבין אותו. עכשיו אורית, אחרי כל מה שברברתי, תתארי את את עצמך בקצרה, עם היסטוריונית אמרתי? הצגת, הצגת אותי יפה מאוד אלדד, והאמת שזה שלא הכרנו עד שפנית אליי בשביל הפודקאסט הזה זה די פלא, כי אני הסתובבתי הרבה מאוד בעין גדי, כן, ואתה מעין גדי, ובכלל יש לנו כל מיני ממשקים שגילינו, בהחלט. כי באמת אני חושבת שככה מה שאתה אומר, ההקשר לטבע הוא יותר, בוא נאמר, עקיף, אבל אני מסתובבת הרבה מאוד בשטח, בסביבה, סביב התכנים של טבע וסביבה, ואני בעצם היסטוריונית סביבתית, שזה תחום שמתעסק בקשר בין האדם לבין הסביבה. והדוקטורט שלי היה על ים המלח, ולכן ביליתי הרבה מאוד בעין גדי, גם בארכיון שלכם. אז אני אתן גם גילוי נאות, עכשיו אנחנו כבר לא total strangers, כי אחרי שפניתי אלייך, הזדמן לנו ממש בהתראה קצרצרה, לבוא לשמוע הרצאה של אורית באכסניית הנוער בעין גדי, והרצאה זה נשמע מאוד אקדמי, אבל אני פגשתי, א', אישה מלאת תשוקה לתחום שלה, וכשהעיניים נוצצות, אני טוען שכל דבר יכול לעבור, ואין תכנים משעממים, ואין הקשרים מורכבים מדי. זה היה דווקא הרצאה מאוד נגישה, הרבה מאוד, היה שם הרבה מידע, את חלקו אני מכיר כמדריך מהסביבה, אבל זה לא משנה, הוא גם הוצג בהקשרים אחרים, ובייחוד הייתה הרגשה, אני לא זוכר אם היו ילדים בקהל, אבל אתה לא צריך להיות שום דוקטור או גאון גדול בשביל לבוא ולשמוע על ים המלח, על מה שעובר עליו, על מה שעבר עליו, ואני תוהה אולי גם על מה שאפשר ללמוד על מה שיקרה לו, או להסיק בכלל או להקיש על העתיד. אני היסטוריונית, אני יודעת לספר על דברים מפרספקטיבה של 30 שנה אחורה, לא מתיימרת להגיד את העתיד, אבל מה שכן, זה שמתוך ים המלח לדעתי אפשר ללמוד על כל העולם, בגלל שזה אזור כל כך קיצוני במאפיינים שלו, אז דברים שקורים היום בים המלח יקרו במקומות אחרים בעולם, קצת אלגוריה או משל להרבה אזורים אחרים במה שהתרבות המערבית עושה להם. אבל בהקשר של מה שאמרת על ההרצאה באכסניית הנוער שנפגשנו בה, אז הקהל באמת לא היה נוער, אנה מארחים גם רשת האכסניות, אנה מארחים גם מבוגרים, ובעצם זה היה מין נופש כזה, שהיו בו גם מבוגרים, גם ילדים, משפחות. היו כמה ילדים בהרצאה, אבל אני חושב. כן, כן, כן. וזאת המומחיות שלי, בעצם לקחת נושאים אקדמיים, סבוכים, מורכבים, העולמות של מורשת ונוף וטבע וסביבה. הזכרת קודם סטורי טלינג, ובעצם לספר אותם בצורה שהיא מאוד חווייתית לקהלים שונים. אז זה ככה חוט השני שעובר בין כל הדברים שאני עושה. באתי מתוך עולם הדרכת הטיולים, והיום אני מתעסקת גם בהדרכה וגם בהכשרת מדריכים וגם באמת בהרצאות מאוד מאוד חווייתיות, חלקן עם מוזיקה, אני עובדת עם זמרים אפילו, וגם באוצרות, שבשיחה המקדימה ככה שקצת פטפטנו,
אמרת לי מה הקשר של אוצרות בעצם לדבר הזה, אז אני רואה קשר. לא, אני ואם לא, תרצה אני אספר. אני אסייג קלות שזה לא, אני לא רואה מה הקשר של אוצרות לעניין הזה, אלא דיברתי על האסוציאציה המיידית שלי למילה אוצרות, שהיא קודם כל אומנות. יש תערוכה במוזיאון ויש עוצר, יש עוצר קבוע למוזיאונים מסוימים או לאולמות מסוימים, ודווקא כאחד שמדריך פה טיולים ומדבר על בולענים, אז נגיד יש אותו פועל, זה שכבה האוצרת של האקוויפר, שזו אותה מילה, זה אותו שורש לשוני אפילו, א', ו' צדיק ר' נדמה לי, שזה מונח בכלל מגיאולוגיה. ואני יכול פה עוד גילוי נאות משעשע, שבת הזוג שלי קרן אור, היא הזואולוגית של הספארי, של הספארי ברמת גן, והיא עובדת במחלקת האוצרות, ומעליה יושב האוצר, אז בוודאי